כאן זה קטע של מוזיקה אפריקנית עתיקה על אמת, גם לגשם, גם למבול, אבל אין מבול באפריקה. גם לברק. לי פה. ערים כאלה עושים בגשר. חיים! לא, שתגידו, תגידו את המשפט הזה. מאיפה הגיע הגשם הזה פתאום? הגיע מה... מאיפה הגיע? מי אומרת אחת? אני. מאיפה הגיע? אני. בזבזת לי זמן מצלמה. מאיפה הגיע הגשם הזה פתאום? דימונה פה בנות. לא יודע. יש? לא, עזוב אותך, עזוב. נו, קדימה, בוא נע. תעמוד מולי, תצלם אותי אבל. יש? אתה בא. קטע אפריקאי, אמונות תפלות אומרות שזה מריד גשם. גשם, חבר'ה! בוא לפה, בוא, אני צריך אותך. קדימה, דני, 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 בוא כבר, לא! לא, בחיית דין, אני צריך אותך. אז אני רגע, זה מתבאס. לא, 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 אני צריך אותו שם. כאילו זה לא... ¡Gracias!
לי.